בעזרת השם, בואו נגיד כמה דברים היום כדי שנוכל כבר להתחזק. אני לא יודע מה איתכם, אני ככה כל המזג האוויר נראה לי משגע אותי קצת, אז אני, אם יהיה לי כאילו רעידות מדי פעם, צמרמורות כאלה, אז זה מה יש. תראו, היום אספתי לעצמי דברים ששמעתי מאנשים חכמים. אני פוגש הרבה מאוד אנשים במשך החיים שלי, במשך אפילו כל יום, וכבר חז"ל לימדו אותנו שמכל מיני עמדה השכלתי, כל אחד יש לו משהו שהוא יכול ללמד אותנו בתחום שלו, הוא מיוחד או אחרת. יצא לי להיות עם אנשי עסקים לאחרונה, יצא לי להיות עם אנשים שמסתובבים בעולם, אז ככה, אתה יודע, אני אוהב לדבר, אני אוהב לרשום לעצמי אחרי זה דברים, וזה סתם כלל טוב. אני אומר לכם, אני משתדל לעשות את זה בלי נדר, אחרי כל דבר שאני עושה, יש לי איזה אירוע חשוב בחיים. אירוע חשוב זה לא דבר, איזה בר מצווה או משהו, כמובן סתם, יש לי אפילו הרצאה, תוכנית וכדומה, אני משתדל. אני יושב אחרי זה ואני כותב לעצמי מה עשיתי טוב. מה עשיתי טוב, כדי שנוכל להמשיך בזה. ואחרי זה אני כותב לעצמי מה אני יכול להשתפר. כאילו, אוקיי, פנגר, בוא, שמענו אותך. איך אפשר להשתפר? אי רצון שאני אעשה את זה תמיד, אני בדרך כלל קצת חפף, אבל אני רואה שאני כותב לעצמי, כי אחרי זה אני שוכח. זאת אומרת, חבל שאני, פעם בא, אני חייב, שאני רושם, אז זה קצת יותר טוב. כי המטרה שלנו יהיה, כי אנחנו רוצים להתקדם בחיים. מספרים שברוסיה, של פעם, מה שנקרא, ברית המועצות, מצב של רעב, מצב לא פשוט בכלל, אין אוכל, אתה יודע, עומדים בתורות לכל דבר קטן. אז היה איזה בן אדם שעבר ברחוב, ראה אנשים עומדים בתור. אמר, אוקיי, בוא נעמוד, תפוס מקום לפני שאתה יודע בכלל. תפס מקום, עומד בתור, חכה. 10 דקות, 15 דקות, התור לא מתקדם. טוב, אז הוא אומר, זה שפניו, שמור לי את המקום, אני כבר חוזר. הולך לראש התור, שואל את הבן אדם הראשון, כאילו, למה אתה עומד פה? הוא אומר, לא יודע. הוא לא מסף, למה אתה עומד פה? הוא אומר לך, את האמת, אני לא יודע כל כך, אני פשוט נקרא לי הסנדל. אז התכופפתי, סדרתי את הסנדל. שקמתי, אני רואה תור של אנשים מאחוריי. הוא אומר לו, אז אתה יודע, אז תלך. הוא אומר, מה אני לך? אני סוף כסף אני ראשון, ללכת, כאילו, אתה מבין? אז לפעמים אתה מרגיש כאילו, תראה, עד שהגעתי לפה, מה, חבל לזוז, אבל לאן הגעת בדיוק? אתה מבין? לאן הגענו בחיים שלנו? לכן אני אדבר על כמה דברים שאני חושב שהם חשובים לחיים שלנו. כאשר במרכז התוכנית, מה שנקרא, יהיה כמה שאלות על התורה שלנו. אנחנו מכבדים את התורה, מה שנקרא, אנחנו אוהבים אותה, והתורה היא לא ספר היסטוריה, זה לא עכשיו ספר של כאילו עלילות אבו עזיז וחברה, ומה היה בדיוק וכן הלאה. אז התורה נקראת תורה לשון הוראה. היא באה ללמד אותי משהו, בסדר? נו, אז בואו תסבירו לי מה התורה רוצה ללמד אותי בדיוק, כאשר מספרת לי סיפור שאתה יודע מה, אבותינו. אבותינו כאשר יצחק מתחתן עם רבקה. יפה, נחמד, טוב, שמחים. רבקה הייתה עקרה הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים, כמו כל האימהות, יש סיבה לזה, אבל היא הייתה עקרה. בשלב מסוים מתחיל להתפלל. מבינים שתשמע, אם לא נתפלל, לא יהיה פה שום דבר. ויעתר יצחק לנוכח אשתו, שניהם עומדים כל אחד, מתפללים לקדוש ברוך הוא, בבקשה, שנזכה לילדים. והקדוש ברוך הוא עונה להם, ורבקה, הפסוק הבא, כתוב, והתרוצצו הבנים בקרבה. ברוך השם, מה שנקרא בשון הרחוב, תנועות עובר. יש. עכשיו, אישה רגילה, שאחרי שנים שלא הייתה בהיריון, פתאום היא בהיריון ברוך השם ויש תנועות, איך היא צריכה להרגיש? שמחה או עצובה? שמחה, כאילו, ברוך השם, יש, זה זז, זה חי. אם זה לא זז, כאילו, אמא, אני לא מרגישה אותו, אוקיי? והתרוצצו הבנים מקרבה, והפסוק ממשיך ואומר, ותלך לדרוש את השם. לדרוש את השם, הכוונה היא הולכת לדבר עם הנביא. משהו מפריע לה פה, בסדר? היא באה לנביא, תקשיב, יש לי פה בלגנים, אוקיי? והנביא מרגיע אותה, בתור זה שהוא אומר לה, תהי רגועה, יש לך, אין לך אחד, יש לך שניים, ואחד צדיק, השני רשע. עכשיו, תחשבי עכשיו, לא אף אחד לא מפה, שלא, הרב, אל תקלל. מישהי, אתה יודע, היא בהיריון, ולא יודע, יש לה בלגנים, וחז"ל אמרו שהיא הייתה עוברת ליד איזה בית מדרש, היא מרגישה, הוא בפנים, תן לצאת! עוברת ליד איזה בית עבודה זרה, איזה משהו עם בלגן, ההוא בא, תן לצאת! אז היא לא... תראי לך, את מרגישה קצת בלגנים, ואת באה לאיזה רב מקובל כזה, אוקיי? עם גלימות, עשן סביבו. ההוא יושב ככה, עושה לך, אוקיי, מה הבעיה? לא מסתכל עליך אפילו, חביבי. היה פעם איזו אישה אחת שבאה לאיזה רב, אתם מכירים את זה? היא באה ואומרת לו, תקשיב, בא לי, כאילו, ברח. ומה אתה אומר? מה אתה רואה שם? הוא יחזור או לא? הוא אמר, מאמי, אני אגיד לך את האמת, אל תיפגעי, אבל לא יחזור. לא יחזור.
אומרת לו, איך? אתה רב אתה? יאללה, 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 מסתכל על בנות. לא, אני, סליחה שאני אומרת לך את זה בפנים, כי אני הייתי אצל רב לפני שבוע, בסדר? והוא הרבה את הצדים לך, כי הוא בכלל לא הסתכל עליי, ואומר שהוא כן יחזור, אוקיי? אתה לא, אתה מסתכל, ו... אמרה, בדיוק, הוא לא יסתכל, אמר שהוא יחזור, אני מסתכל, אני אומר, הוא לא יחזור, מאמי. סתם, חז ושלום, בלי... חז ושלום. אבל... נקודה עיקרית היא, תראי לך את בעל איזה רב כזה, באמת, עם כתורת וזה, סתם, בסדר, מה אכפת לך? מגלגל עיניים ככה ועושה לך ככה. אוקיי, תקשיבי, קלטתי. יש לך שניים, בסדר? שניים, אחד צדיק, אחד רשע. זה ירגיע אותך? לפי דעתי, פה את צריכה להילחץ. לא לפני. היא את צריכה לקרוא בכתוב התורה, ורבקה, ותשמע רבקה את הבשורה, ותקרא את סמלותיה, ותלבש שק ואפר, ותבכה להשם. מה את נרגעת? יש לך שניים, כאילו אחד... מלא, תגידי, הוא יהיה רשע, לא יודע, נסתדר איתו. הוא כבר עכשיו, שמעזור. טוב, אז יש את הלידה, גם כן קטע מוזר, אני לא אדבר יותר מדי, אבל כאילו יעקב אוחז בכבש אב. כולם גדלנו על זה, כולם מכירים את הסיפור. ששוב פעם, אני אומר לך, כאילו, זה קטע, כאילו, למה כתוב לי את הדבר הזה? מה אכפת לי, מה בפנים? כאילו, וגם זה קצת מעליב את יעקב אבינו. מה המטרה שהוא תפס לו בעקב? אתה רוצה לעצור אותו? נו, תפוס אותו בשערות, תפוס אותו, תפוס אותו, אחי. בעקב זה קצת מאוחר מדי, כאילו... פינוקיו, חכה לי, רגע, עשו, אל תברח, מאמי. נו, אתה רציני, יעקב, יצחו, וירתק יעקב את עשו, ויחנוק אותו. לא יודע מה זה, שאתה מבין, קוראים לו יעקב על זה. זה לא איזה משהו שולי, אתה יודע, בקטנה. חוץ לזה, זה פרטים שאני אומר לך את האמת, לא מדברים עליהם, כאילו, בציבור החרדי, באמת, כאילו, תבין, התורה שלנו היא תורה מדהימה, היא מתאימה גם לילד בן 3, וגם לילדה בן 300, אוקיי? עכשיו, אני לא, תחשב איך ילד, כאילו, מה הוא צריך לדעת את הפרטים האלה? אמא, מה? איפה הם היו בפנים? איך הם יצאו? אל תשאל שאלות מאמילה. חסידה באה, ואתה יודע, הוציאה כל מיני דברים. איך תסביר לילד עכשיו? מה אתה כותב? למה לכתוב את זה? לא, אם זה חשוב, תקשיב, תכתוב, אין מה לעשות. יאללה, נלמד את כולם מה שצריך ללמד. אבל זה, אם היית משמיד זה, לא הייתי כאילו, יו, איך הם יצאו? כאילו, לא יודע, הלאה, לא נהדתי וזהו. מה זה קשור? טוב, ואז בסוף יש איזה קטע כזה שרבקה, היא האמא, קוראת לבן שלה יעקב, בוא תקשיב, אבא שלך יצחק הולך לברך את עשיו. אני רוצה שתגנוב את הברכות. כאילו, תבוא באיזה קטע של הרמומיות, תתחפש לעשיו, אוקיי? ועכשיו תבין שעשיו סעיר. אתה תלבש בגד של עשיו, תעשה לו כך לאבא, הוא יגע בך, למה יצחק היה עיוור. הוא נהיה עיוור לקראת סוף ימיו, הוא לא יראה מי זה, מי זה, אוקיי, עשיו, אוקיי, הוא יברך אותך. תגנוב לו את הברכות, אתה יודע. מה זה? גם זה סיפור שהוא לא מתאים, לא מתאים. שתבוא ליצחק, מאמי, תברך אותו בבקשה. תברך אותו. זה לא שהיא הולכת לאיזה מישהו, זה בעלה. אתה מוכן לברך גם את יעקב? עם כל הכבוד לעשו, תברך אותו. אני אומר, תברך אותו. לא כזה מי שברך אבותינו, תן לו מכל הלב. למה צריך, אתה יודע, בעורמה כזו? אוקיי, על כל השאלות האלה, אנחנו נענה בהמשך. בוא נתחיל קודם משהו אחר. אמרנו שאנחנו רוצים ללמוד דברים, אנשים חכמים. אז תראה, אחד אמר לי ככה, פנגר, תחשוב, אם היית חברה, בסדר? אני שואל כל אחד מאיתנו, אם היית חברה, והחברה שלך מנפיקה מניות, היית משקיע בעצמך או לא? זאת אומרת, אתה לפי דעתך, את לפי דעתך, את מניה שווה? כאילו, שווה לי להשקיע בך? או שאתה יודע! אתה בסימן עלייה או סימן ירידה? הרי כל אחד מאיתנו, אתה יודע, שמנסה לשחק בשוק ההון, ננסה לעקוב אחרי מניות, בואו נראה מה יהיה, שלא יהיה. אתה כמניה, אתה כחברה, אתה שווה את זה? שווה להשקיע בך או לא? עכשיו, לא אני שואל את זה. כי כל אחד מאיתנו צריך באמת לייקר טיפה את עצמו, האם אני מתקדם בחיים, לא מתקדם בחיים, אני עושה עם עצמי, מה שלא עושה עם עצמי. תכף היה לי עכשיו מתק סמים, אוקיי, מתק סמים. ואני עושה לך כאילו, נוגע לך בראש, מקפיץ אותך או אותך 5 שנים קדימה. לחיים הכי יפים שאתה יכול לדמיין, אוקיי? כאילו, אתה במצב האופטימלי שלך. איך היית מדמיין את עצמך, הוא שואל אותי. מה היית רוצה? מה היית רוצה שיהיה, איך הזוגיות שלך תיראה? איך העבודה שלך תיראה? איך סתם, הפיתוח האישיות שלך ייראה? אני מקפיץ לך שאתי מתק סמים, מה שתבחר, מה שתבחר. איך אתה רוצה לראות את עצמך? שוב פעם, את הזוגיות, ככה כל תחום בחיים. איך אתה רוצה לראות את זה בעוד 5 שנים? ואני מדבר על צורה חיובית כמובן, לא, אני רוצה לראות את עצמי, כמו שסיפר לך, מאז פעם איזה זוג, שהוא היה בני 50, כולם מכירים את זה. היו בני 50, וברוך השם, נשואים 25 שנה,
נהדר. הלכו בים, תלך חגגו חתונת הכסף, מגיע מלאך, אומר לו, תקשיבו, אתם זוג מושלם, קיבלתי אישור משמיים למלא משאלה אחת לכל אחד מכם, תבקשו. הבעל אומר לאשתו, תפדלי. אני אומרת לו, תקשיב, לא הייתי בחול אף פעם, אני רוצה טיולים בעלי, סביבו בכל העולם, מחלקות ראשונות טיסה, מלונות פרסט קלאס, אתה יודע, 5-5 כוכבים, עם בעלי 80 יום. אמר להם בעיה, נוגע לה בראש, נכרטיסים. טוב, המלאך אומר לבעל, חבוד, מה אתה רוצה? אומר לה, אני מיל 50. מסתכל על אשתו, אומר לה, תקשיבי, אל תיפגעי, בסדר, זה לא אישי. אני רוצה להמשיך את חיי עם אישה צעירה ממני ב-30 שנה. המלאך נגע לו בראש, עשה אותו בן 80. יפה. זאת אומרת, לפעמים צריך לחשוב לי מה אתה מבקש, מאמין. איך אתה רוצה לראות אותך בעוד 5 שנים? איך אתה רוצה לראות אותך בעוד 5 שנים? אחרי שאני אשאל את עצמי איך אני רוצה לראות, איך הזוגיות שלי, החברה שלי, לא משנה מה, איך אני הולך לראות בעוד 5 שנים, תשאל את עצמך, אוקיי, בוא נחזור להווה, שנייה, בוא נחזור למציאות, מה אני צריך לעשות היום כדי שזה יביא אותי למצב הזה? החיים הם כמו קפיטריה. שמעתי מאדם מאוד מבוגר, ניצול שואה. הוא בהתחלה, אחרי השואה, הם היגרו לארצות הברית. והוא אומר, פעם ראשונה הוא ניגש לקפיטריה. הוא יודע, מסעדות, לא קפיטריה. והוא ישב בקפיטריה, וחיכה שיגישו לו. הוא מחכה, מחכה, אף אחד לא ניגש אליו. ואז הוא ניגש כאן לאחד המוכרים, אמרתי, כאילו, אין פה מלצרים, כאילו? אמרו, לא, זה קפיטריה. אתה צריך לעבור בתחילת התור, תעבור, תיקח מה שאתה רוצה, ותשלם בסוף. הוא אומר, אני למדתי מפה, כאילו, אז היה לי סתירה לחיים שלי. ואמרתי לעצמי, ככה זה העולם. העולם, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה, בתנאי שאתה מוכן לשלם את המחיר. כך, מה שאתה רוצה. בתנאי שאתה מוכן לשלם את המחיר. אבל אתה, אל תשב לי ותחכה שזה יבוא אליך. זה לא יבוא. קום, תעמוד בתור מה שנקרא, תתחיל לזה את עצמך. אז אני שואל את עצמי, מה הפנגל, מה אתה צריך לעשות היום, כדי שבעוד 5 שנים הזוגיות שלי תהיה מושלמת? מה אני צריך לעשות? ואני אומר לך, מה אני צריך לעשות? לא כאילו, מה היא צריכה לעשות? כי אני לוקח אחריות על עצמי, לא קשור לאף אחד, ולכן אני אומר לכם ברצינות, אם אנחנו נעשה עבודה כל אחד בעצמו, המצב כן ישתפר גם אצל השני, ברוב הפעמים. כי אני אומר לכם את זה, אנחנו בדרך כלל מבקשים בדיוק מה שאנחנו רוצים. מה שאנחנו רוצים מהשני, השני רוצה מאיתנו, אני מדבר על זה שהוא שבר, אז אני אומר לכם כרגע. לכן הנקודה שלנו מבחינתנו, איך אני רואה בעוד 5 שנים. אני אומר את זה מכיוון שכתבתי לעצמי, בשביל להגיע למשהו בחיים באמת, אני חייב להיות מיוחד קצת. סתם, יש לכם חנות. למה שאני אכנס לכם? יש 5 חנויות נעליים, למה שאני אכנס דווקא אצלך? יש חנות רהיטים, למה שאני אכנס דווקא אצלך? אומר לי אחד, פשוט אני קניתי רהיטים, אז הוא אמר לי את זה. לא, היינו ברחוב הרצל. וכולם שם... אז הוא אומר לי, למה שאני אכנס דווקא אליי? אני חייב להיות, אומר לי, משהו מיוחד שאצל אחרים אין. משהו שונה. אני זוכר שהייתי בארצות הברית, יש, איך קראו לו, תום מונהן. יש פיצה, בסדר? יש פיצה, שתי הפיצות הטובות, כאילו הגדולות בעולם, הראשונה פיצה האט, שנייה דומינוס פיצה, אוקיי? דומינוס פיצה, מי שהקים אותה, תום המנהן הזה. הוא היה סטודנט רגיל, מפרנס את עצמו בתור שליח פיצה. הוא גילה איך שהוא מגיע לאנשים עם הפיצה, כללים אותו, זורקים אותה טיפ בפנים, כאילו סורגים את הדלת, כל המעצבנים. עכשיו למה? מה הבעיה? הוא הגיע למסקנה, פשוט מאוד, עד שאני מגיע מהפיצה, אנשים כבר בעצבים. הוא אמר, איך אני יכול לשפר את זה? איך אני יכול לשפר את זה? ואז עלה לו רעיון. הוא גילה, עכשיו זה לא איזה וואו, אבל חמוד, הוא גילה שמי שמזמין פיצה, כבר שהוא מזמין, הוא רעב. זאת אומרת, זה לא כאילו, אוקיי, עוד שעה אני רעב, בוא נזמין פיצה. לא, אני רעב עכשיו, אין לי כוח לבשל כלום, בוא נזמין פיצה. אוקיי. אז עד שאתה מגיע לבן אדם עם הפיצה, כבר בא לו לאכול לך את העיניים, אתה מבין? כאילו, איפה אתה? לא, לא, אז אורך הפיצה, כבר הייתה לי חשב לחיות אתה גם כן, אתה מבין? אז הוא הגיע למסקנה שעדיף, מה שנקרא, מהירות על איכות. עזב אותך, תביא לי תכלס. לא משנה מה יקרה, תביא לי. ולכן הוא החליט לפתוח דומינוס פיצה, לא שאני משווק אותם, כי אצלנו יש כלל, כשר זה טעים, אוקיי? אנחנו לא מכירים שום דבר, אנחנו בעיניים, אוקיי? אז אם זה כשר סבבה, לא כשר, לא רואה אותם ממטר. אבל דומינוס פיצה, מה היה הרעיון? הרעיון היה, אוקיי, אני יוריד את הרמה של הפיצה, אני אכין אותם מראש. כל מה שאני צריך זה רק לחמם אותם. אני אכין 8 אופציות בלבד, בסדר? שלא יותר מדי יגידו לי, אני רוצה פיצה עם, לא יודע מה, עם צדפות כחולות שנמצאות רק באינדונזיה. אז חלה, זה מילה, מה אתה מבין? זה איתים תירס וזהו הביתה.
משהו כזה, אתה יודע, סבבה, שמונה אפשרויות, וכבר זה יהיה מוכן מראש, כל מיני צריך רק לחמם את זה, ואני מתחייב, תוך 30 דקות זה יצא לבן אדם. ומי שיקרא את התקנון של דומינוס פיצה, הוא יתחייב אז, שאם הוא לא מגיע תוך 30 דקות לבן אדם מרגע האישור של האשראי, הוא מחזיר לו את הכסף. זאת אומרת, או שאתה מקבל תוך 30 דקות את הפיצה, או שאתה, אתה לא, אל תשלם, אל תשלם. עד היום בתקנון שלהם, גם בארץ. מקווה. אתה מקבל פיצוי. תקראו בתקנון שלהם, הוא הראה לי את התקנון שלהם. תראה בתקנון, אתה מקבל פיצוי של 20 שקל, כדומה לי, לפיצה הבאה. בחול זה אפילו מקבל את זה חינם, את הפיצה. מרגע אישור חברת האשראי. עכשיו יש לך סירוב, כאילו מה, אני נתנתי אתכם. והיום יש למעלה מ-13,000 סניפים בעולם. אתה מבין? פיצה השנייה מספר 2 בעולם. ממה? מערך מוסף ייחודי. תקשיב טוב. ערך מוסף ייחודי. למה שאני אבוא אליך? למה שאני אתחתן איתך? למה שאני אתחתן איתך? למה שאני אשאר נשוי לך? אני בכלל אומר, כל אחד מאיתנו הוא משווק מוצר. למה שהילדים שלי יישארו מה שנקרא ילדים שלי? אין לי ברירה. אבל כאילו, מה אני מוכר להם? איך אני יכול לשפר את המוצר שלי כפנגר? איך אני יכול לשפר? כי ערך מוסף ייחודי יכול להיות גם כמוצר, אוקיי, הפיצה שלי מהירה, אבל יכול להיות גם אני. אני כבן אדם, אדם רוצה לקנות אצלי, כי אני נותן לו שירות שהוא לא יקבל לשום מקום אחר. אני מחייך אליו, או כמו שזאת היא, איך קוראים לה זאת עם הקוסמטיק? מרי קיי אש. קוראות בנות? מרי קיי אש. יש לה מרי קיי אש קוסמטיקס, אוקיי? זאת אישה שפתחה חברת קוסמטיקה בעולם, יופי יופי, והיא מעצימה נשים כזאת, היא כבר נפטרה, אבל היא הייתה מעצימה נשים. והמותג שלה היה, כל בן אדם שתפגוש בחיים שלך, תחשוב שיש לו שלט, תן לי להרגיש חשוב. כל בן אדם שתפגוש בחיים, תחשוב שיש לו שלט, תן לי להרגיש חשוב. עכשיו, אני כמוכר, ברור שאם אני אפגוש עכשיו בן אדם, תראו לכם היום אחד, אתה רואה את הלקוח הזה? בוא נעו כבד, אחי. הוא יכול לשחרר לך מיליון דולר בכיף, בכיף. איך להתייחס אליו? שלום. אני פה בשבילך. נכון? אז תחשוב שכל בן אדם בחיים הוא פוטנציאל מיליון דולר כזה. איך הייתי מתייחס אליו? אם אמרו לך, אתה יודע מי זה זה? זה הבן של ההוא, ההוא. הייתי מתייחס אליו אחרת, לא יודעים זלזל בריא. אתה מבין? אני זוכר שבצבא אתה רואה את זה הכי חזק. בצבא, בשלב מסוים, שלחו אותנו, לא משנה, בדרך כלל בלי לפגוע באף אחד, אבל כאילו, אני מפקד טנק, כן. אז המפקדים הטובים הולכים לקצונה, השניים הולכים לגדודים, והכי גורים להדרכה, אוקיי? זה, מה זה? הכי גורים להדרכה. עכשיו, תמיד, להדרכה צריך את הכי טובים, כי אתה מכשיר את הדור הצעיר. ואני זוכר שאתה מבין, בהתחלה אני לא הייתי בהדרכה, אבל כאילו, אני... אוקיי, אני הייתי במקום אחר. בשלישות, סתם. לא מספיק עבדתי קשה, עכשיו תן לי לנוח. הנקודה העיקרית היא, אז באנו כזה שיזפון, זה אפשר מפקדי טנקים, לא משנה, עכשיו אתה, אני זוכר שבאתי כחבר, ובפלוגה שלו היו כל מיני, כל מיני. ואתה יודע, בטירונות בפרט, במסלול, אתה חייב, תזז אותם, אוקיי? להרגיל, איך קוראים לך אתה? אין שמות, מספר אישי! עכשיו! איי! זה ביזיונות, אתה מבין? מצוין, אין מה לעשות, חשל אותם, אוקיי, לטובתם כמובן. ואז אני זוכר שאמרו לו, בוא נה, אתה יודע מי זה הבחור הזה? די, אחי, הוא הבן של. והיה איזה מישהו אחד מהלוגד מיל, שלא יש לי הכיר, הוא לא משנה. הוא הבן של. אני אומר לך, מאותו רגע, פתאום שם אותו בצמח גפן, אתה עוזר שלי, מה, אני אעזור לך, מה שצריך, אני פה, אחי. מה? הוא אומר, הוא היה המפקד הכי מגעיל, כאילו אותו לפני כן, אתה מבין? אז תחשוב, איך אני יכול לתת לאדם את ההרגשה, הוא הבן אדם הכי חשוב בעולם עכשיו מבחינתי. ואני אומר, אני לא אוהב ללכת רחוק, חנויות, וזה, אני מדבר סתם על החיים שלנו. שאשתי האישה הכי חשובה בעולם, בעליך, הבן אדם הכי חשוב בעולם, תראו לך, הילדים שלי, הילד שנכנס, כאילו, וואי! הבן של הרב פנגר נכנס, סתם. שאני אעזור לו, כאילו, אבל הנקודה העיקרית, במה אנחנו מיוחדים? במה אנחנו מיוחדים, זו נקודה מאוד חשובה, כדי שנוכל לשפר את החיים שלנו. אני לא מכיר אתכם, את רובכם לפחות. אבל אני יכול להגיד לכם במה אתם עובדים בחיים. כל אחד ואחד, אנחנו יודעים במה עובד בחיים. זה כישרון שקיבלתי. סתם, לא, לא לגזים. אני אגיד לכם, כולכם, אתם יודעים מה אתם עובדים? כולכם פותרי בעיות. תחשבו על זה, זה העבודה שלכם, אתם פותרי בעיות. תגיד לי איזה עבודה אתה עובד, לא משנה מה. אני גננת, אוקיי? אחלה פותרת בעיות, לא? אני מעניין מחשבים. אוקיי, אתה פותר בעיות, אני צריך לדעת משהו מחשבים, אני לא יכול לבד, אני צריך אותך.
כל אחד מאיתנו, התפקיד שלו בחיים הוא פותר בעיות. וזה אחלה מקצוע, אחלה מקצוע, כי אתם תראו שאלוקים עשה את זה בכוונה, שכולם יהיו להם בעיות, ואנחנו לא נוכל לפתור את הבעיות שלנו לבד, אנחנו צריכים. אני, תראה, אם הייתי יכול לפתור את הבעיות שלי כגבר לבד, אני לא יודע אם הייתי מתחתן. לא, אני חושב את האמת, כאילו, ערב. טוב, סליחה. אני לא יכול לפתור את הבעיות שלי לבד, מה שנקרא. אני צריך מישהו שיעזור לפתור את הבעיות שלי, כביכול, בסדר? אני לא, אם היה כמו חלזונות, אתה יודע, שהם כאילו, הם גם זכר, גם נקבה, עם עצמם, כאילו, לא יודע איך זה עובד שם. אז, לא סופר, לא הייתי צריך, לא אישה, לא כלום, אחי, משריץ אותם, או מטיל אותם וזהו, להתראות. תראו, כל העולם בנוי על בעיות, שכל אחד מאיתנו, התפקיד שלו זה לפתור בעיות. ברמת הפרט, ברמת הכלל, ואנשים יבואו אליכם, שתעזרו להם לפתור את הבעיות שלהם. עכשיו, למה אני אומר את זה? מכיוון ש... זה גם המוטו שלי צריך להיות בחיים. אני צריך להיות אדם שפותר בעיות. לא אדם שמחפש או עושה בעיות. כי יש רק שתי אפשרויות. רוב האנשים בחיים שנתקלים בבעיות, מה הם עושים? אני אגיד לך. בדרך כלל הם יאשימו מישהו אחר. מי אשם בזה? ויטילו את האשמה עליו, עליה, על המדינה, על המזג האוויר, על האוזון. אנשים שהם פותרי בעיות, הם ישר שואלים, אוקיי, מה, עזוב את הבעיה, יש כבר בעיה. הבעיה שייכת לעבר. אני מתמקד בעתיד. מה אני יכול לעשות היום לשפר את הרגע של העתיד שלי? תהיה פותר בעיות. עכשיו, אתה תראה שברור שלפתור בעיות, אין אוקוס פוקוס ולפתור הכל בבת אחת. יש פרשה בשבוע, בתורה, כולנו, שבוע הבא זה יהיה, לא משנה, על יעקב שחולם על, על סולם. סולם יעקב, כולם מכירים את זה, בגן ציירו לנו את זה, אוקיי. עכשיו, יש כלל גם בפסיכולוגיה, ולהבדי גם בתורה, שאדם לא חושב, שימו לב טוב, דברים שהוא לא ראה בחיים שלו. מה זאת אומרת? החלומות שלך נתחבר, אף אחד נתן לא חולם על פיל ורוד, קופץ דרך כוח, קוף של מחט. תכף אתה ישן בלילה, אתה נתראה פיל כזה ורוד? נכנס כאילו, יוצא מהצד השני. לא, כן, ראית אולי סרטים מצוירים ממש עזויים של... אבל בגדול, אדם חושב, חולם בלילה, על דברים שהוא ראה במשך היום, ראה בעבר שלו, לא משנה מה, קח את כל הלקסיקון של הזיכרונות שלך, מזה אני רוקח לך, נקרא לזה חלום. אוקיי. יעקב חולם על סולם. מתי נראה לכם יעקב ראה סולם? תחשוב, אתה במדבר, אצל בדואים. יש סולמות? לא יודע, אחי, לא יודע. תחשוב, אז איפה הוא ראה סולם? זה כאילו קטע, כאילו, וואו, סולם ומלאכים. מלאכים אלה הוא ראה, אין לי בעיה. אבל כאילו... אתה איזה אישה, אתה אמרה לחברה שלה, אתה שבא לי מלאך. מלאך? זה מה כן, גם בעלי, הוא לא בן אדם. אוקיי, כאילו מלאך. הנקודה העיקרית היא מבחינתי, מלאכים אולי הוא ראה, אבל סולם? למה מראים לנו סולם? זה כאילו מוטיב מאוד חשוב בסיפור. שלושה דברים הוא חזל. סיבה אחת, להראות ליעקב אבינו שעלייה בחיים היא חייבת להיות הדרגתית. חייבת להיות שלב אחרי שלב. שלב אחרי שלב. אף אחד לא קופץ. מדרגות אני יכול לקפוץ. סולם אתה לא יכול. אתה עולה שלב על שלב. עוד שלב ועוד שלב. אתה חייב לבנות עצמך. אין שינויים ברגע. לכן אני אומר לך, אם אני רוצה להגיע בעוד 5 שנים למקום מסוים, שמעתי פעם איש עסקים שאמר לי, פנגר, תדע לך, אנשים מפריזים במה שהם חושבים שהם יכולים להספיק בשנה, אבל מפחיתים ממה שהם מסוגלים לעשות במשך 5 שנים. אוקיי? אני בטוח שבשנה אני יכול להתהפך וכן הלאה, וזה לא נכון. אבל ב5 שנים נראה לי שזה, שאני לא יכול להספיק יותר, אבל אני יכול להספיק המון, המון. 5 שנים זה המון זמן. איך אני יכול עכשיו לגרום שהזוגיות שלי, שהחיים שלי, שהרוחניות שלי, תהיה טובה יותר? אז קודם תבין שזה שלב אחרי שלב, אבל אתה חייב להתקדם בשלבים. אתה חייב להתקדם. רק מה שמיוחד בסולם, שלא משנה אם אתה יורד או עולה, אתה מסתכל למעלה. שימו לב טוב. חזל מביאים שאחת הסיבות שיעקב אבינו הראו לו סולם, כי בסולם, במדרגות למשל אני יורד למטה, אני מסתכל למטה. בסולם, גם כשאתה יורד למטה, אתה מסתכל למעלה. אם אתה פועל ערבי, כאילו, או רגיל, לא, יש כאלה, לא, בת אחת אמרה לי ערב, אני מסתכל למטה, אני כאילו, אמא, איפה שלב הבא, כאילו, לאט לאט. מה קרה, זה לא בנג'י, כאילו, את יורד, יורדים, אתה מסתכל למעלה, יורדים, מה הבעיה? זאת אומרת, גם בירידות שלך, וגם בעליות שלך, תמשיך להסתכל למעלה. כשאני מסתכל למעלה בפירוש דבר שעל פי היהדות אני צריך עזרה, נכון? אני פותר בעיות, אבל אל תחשוב שאתה צריך לפתור את כל הבעיות, מה שנקרא. יש דברים שאני יכול להשאיר גם לאלוקים, אני אומר לך. אני עשיתי השתדלות שלי. ולכן אם אני חוזר שנייה לסיפור התחלתי עם יעקב, יעקב אבינו הוא זה שרוצה בעצם את המושג שנקרא בכורה. בכורה ביהדות זה תואר של רוחניות.
זה הסיבה שהיה מכת בכורות במצרים. למה לא בחרה, מכת הילדים הממצאים, הילד האחרון, לא יודע מה. למה דווקא בכורות? הבכור זה משהו מקודש. לכן בכור מקבל כפליים בירושה, גם בכור רוחנית, יש לו דרגה מסוימת. לכן המילה בכור זה בית חף ריש, זה שלוש אותיות שהן כפולות מהאותיות שקדמו להן. בית, בגימטריה, בית זה שתיים, זה כפול מהאלף שקדמה לה. חף זה 20 בגימטריה, זה כפול מהיוד שקדמה לה. ריש זה 200, זה כפול מהמאה, הקוף שקדמה לה, בסדר? בכור מקבל כפליים. אז זו דרגה רוחנית. עד לחטא העגל, הבכורות היו אומרים לשמש בית המקדש. זאת אומרת, בזמן שמבנה בית המקדש, מי שהולך לעבוד בית המקדש, חוץ מהכהנים, זה בכורות. כל מה שבכור פה, אחי אכלת אותה. כאילו, תתחיל להתכונן, לא יודע מה, כבשים ועניינים. לא יודע מה שיהיה, נדבר איך שנגיע לשם. אבל הנקודה העיקרית, בגלל חטא העגל, הם איבדו את הדרגה שלהם, והכהנים קיבלו את הדרגה הזאת, כי שבט לוי לא חטא בחטא העגל. יופי. אז יעקב אבינו רצה להיות הבכור, והוא קולט שעשיו עקף אותו, אוקיי? אז עכשיו מה הוא יעשה? זהו, זה כבר ביציאה. זה כבר מאוחר מדי. אז לכאורה, אדם רגיל אומר, טוב, לא, אין לי מה לעשות. יאללה, חלס, אין מה לעשות. תפוס משהו. תפוס משהו. תפוס בעקב. זה לא יעזור. זה לא יקדם. תכלס, זה לא שישנה משהו. תעשה משהו. תעשה משהו. אומר הזוהר, אם אדם עושה אפילו משהו, בעזרת השם זה כמו זריעת זרע. כשאתה זורע זרע, לכאורה, מה זה זרע? אם אני לא הייתי מכיר בוטניקה, אגרונומיה וכדומה, הייתי רואה זרע ולעומת עץ אבוקדו. בסדר? תראו מה זה עץ אבוקדו ענק. כמו אני אומר אבוקדו, כי הייתי במטה אבוקדו, אם? זה עצים ענקיים, אתה מבין? זה באמת, זה כמו מנגו, זה עצים ענקיים. זה הכל התחיל מגרעין אחד. בסדר? זה אפילו לא השמנמן הזה בפנים. הוא אמר לי, זורעים את זה בדרך כלל זרעים אחרים. הם שותלים את זה, למה שלא, אבל הנקודה העיקרית היא, תראה עץ כזה, נתחיל מזרע קטן. מה קשור? מה קשור? זה קשור. אתה תעשה את שלך, אפילו אם כבר אתה לא מספיק כלום, תעשה משהו, והמשהו זה אולי יביל אותך. הייתי השבת האחרונה במלון גליל בנתניה, עם חבר'ה צעירים כאלה. סיפר שהבחור, שהוא מאוד רוצה לשמור שבת. בסדר? הוא החליט שהוא רוצה לשמור שבת, רק קשה לו, תשמע, קשה וזה. והוא שמע שאפילו קצת שווה. אוקיי, עכשיו איזה קצת הוא החליט? הוא אוהב, הוא גולש ים, הוא גולש גלים, זה, ויש לו גם אופנוע ים, אז הוא הולך לישון מוקדם ביום שישי בלילה, כאילו ערב שבת, הולך לישון מוקדם. 11 גג הוא כבר במיטה. מה, אף אחד לא הולך לבילויים בשבת, כאילו. זה הכנן, אתה מבין? או חמישי, כאילו מה אתם עושים פה? סתם. או חמישי, או מוצא שבת. יום שישי זה לפלפים, אני לא הולך. אז אני הולך לישון מוקדם, אני קם ב-6 בבוקר, אופ, על הים, עניינים נחמד. אז הוא אומר, טוב, הוא ישמור שבת מ-11 בלילה עד 5 בבוקר. הכי בטוח, מאמין. עכשיו, אל זלזל, אל זלזל. יש בזה משהו, מה? מה זה משנה מה הוא עושה? מה, כשאני ישן אני לא שומר שבת? אני גם שומר שבת, זו לא. הוא אומר, אני לא אוכל הכי קל. אני גם ככה במיטה, זהו. 11 עד 5 שומר שבת. יפה, אני כבר שומר שבת. הוא אומר, תראה, בהתחלה זה הלך לי טוב, היה חמוד, אני ישן, אני מרגיש שאני ישן ועושה מצווה, כאילו, סבבה, אתה מרגיש טוב מעצמך גם. ואז היה להם איזה אירוע משפחתי, נסע עם ההורים שלו, והוא אמר לי, תשמע, חוזרים מוקדם, אוקיי, כן, חוזרים מוקדם, ופתאום מגיע דוד יעקב ודוד סמי ודוד לא יודע מה, והתעכבו, התעכבו, התעכבו, ב-11 הם בדרך הביתה. הוא מסתכל על השעון, וואי, 11. כאילו, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? עכשיו, אמרנו שלא יודעים שהוא בקטע בכלל, כאילו, הוא לא מודיע. מה אני עושה, מה אני עושה? אמרתי, מילה שלי זה מילה. אומר להורים שלו, תקשיבו, אני שומר שבת, ואת הדיוק מ-11 עד 5. הגיעה המשמרת שלי, אני יורד פה. אבל מה שאני אגיד, אתה לא נורמלי, מה יורד פה? זה אין פה כלום. זה כאילו, אתה מבין, זה סתם כביש זה. מה, תראו אותי פה, אני מחכה פה עד 5 בבוקר. הרוב שחשבו שאו שהוא אכל משהו אצל המשפחה, או שהוא ישן, או... אבל הוא ירד. הוא ירד, אומר, חיכיתי עד 5 בבוקר. 5 בבוקר, נסע הביתה, כאילו. היום הוא שומר שבת לגמרי. אז הוא אמר לי, תדע לך, אם לא הייתי עושה את זה, אולי לא הייתי מגיע בכלל לדבר הזה גם. לפעמים, אתה יודע מה, בסדר, שלבים, אני לוקח משהו, בסדר, אבל אני עקבי בו. ולדעת שסולם, הוא גם בעלייה, גם בירידה, מסתכל למעלה, ומישהו אמר לי, תדע לך, זה לא חוכמה שבירידה מסתכל למטה. ירידה זה אילוסטרציה לתקופות פחות טובות בחיים שלנו, בסדר? זה בינינו, גם מי שלא דתי, שיש ירידה בחיים, חפשים תראו למעלה, אוקיי? הרב, אתה יכול להתפלל עליי וזה, ברד השם. אוקיי. הוא אמר לי, החידוש היותר גדול, שבסולם, גם כשאתה עולה למעלה, אתה מסתכל למעלה. זאת אומרת, גם כשאתה בעלייה, וברוך השם, הוא הולך טוב, מה שנקרא, אז גם אז תסתכל למעלה. אל תחשוב, תבין, אני. לא. לכן אני אומר, אני עושה משהו. אני אוחז בעקב.
היי, אני, אופה, אני רוצה להיות פותר בעיות בחיים. אני לא מתיימר לפתור את כל הבעיות בחיים, אבל אני כן אומר, אני אעשה השתדלות, אני עושה התחלה. את ההמשך אני משאיר לבורא עולם, ועד הרבה מי שחי ככה, זה חיים הרבה יותר טובים, לא רק בגלל שכבכל אני מוריד את האחריות מעלה, זה לא אחריות, אני כן רוצה להצליח, אני עושה את המקסימום שלי, אבל מעבר לזה אני לא מתייאש. למה? כי אם אני חושב שכל הפתרונות צריכים לבוא ממני, ומלא פתרונות כמובן היא תוצאות גם, ואני לא מצליח לספק את התוצאות, אז אני נשבר. אם אני חושב שהדרך היא בידיים שלי, נכון, אני תופס בעקב. התוצאות, הקדוש ברוך הוא יחליט, בזאת שמי יצליח, לא יצליח. זאת אומרת, התוצאות הן לא בידיים שלי, אז אני אף פעם לא מתייאש. אני תמיד מנסה, מה אכפת לי? לא פעם הזאת, או פעמיים, עוד 20 פעמים. אני אנסה, תבין, בעזרת השם, בסופו של דבר, בדרך שאדם צריך מוליכין אותו, או שאני אעשה חישוב מסלול מחדש, אם בכלל אני רוצה את זה או לא. אבל אדרבה. ופה כדאי לדעת, ראיתי ספר של פרופסור דניאל קנמן, חתן פרס נובל, ישראלי, כן? לכלכלה. אז הוא יש לו ספר שנקרא חשיבה מהירה, חשיבה איטית. זה לא חשיבה, חשיבה מהירה ואיטית. הוא מדבר שיש חשיבה מהירה, פירוש הדבר מה זה חשיבה מהירה, אתה בכביש, בסדר? אני צריך להגיב מהר, אופה, אם אני השמאלה, אני מדבר עם מישהו, חשיבה מהירה היא מאוד תועלתית, מה להגיד, מה לא להגיד, וכן הלאה. חשיבה איטית זה, אוקיי, קיבלתי את הנתונים, תן לי לעבד אותם, ואני עושה לך תשובה. הוא אומר, את ההחלטות החשובות בחיים, אל תעשה חשיבה מהירה. וזה מאוד צריך להיזהר. לפעמים אנחנו במצב לא טוב, נפשית, פיזית, רגשית, ואני עושה החלטות מהירות. החלטות מהירות שההשלכות שלהן הן ארוכות טווח. בזמן שאתה במצב לא אידיאלי, תשתמש בחשיבה ארוכה. קבל את האינפורמציה, אוקיי, תן לחשוב על זה. הוא כותב שם שהזמן האידיאלי זה 72 שעות. כאילו בערך 3 ימים, תן לחשוב. אני רוצה להיפרד, לא רוצה להיפרד, אני מפרק את החבילה, מפרק את החבילה, אני מחליף עבודה, לא מחליף עבודה, אני רוצה לחשוב על זה. רק אני אומר עוד פעם, תמיד בדברים אני גם צריך להיזהר, כי אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אנחנו כולנו רעבים. אנחנו רעבים לזוגיות, רעבים להצלחה, רעבים לפרנסה, אנחנו רעבים לתוצאות חיוביות. ברגע שזה נחסך ממני, למשל, סתם דוגמה, הם היו בערך זוגיות מסוימת, ובשלב מסוים עלו על הצד של אחד של השני, נפרדו. אוקיי, כל אחד הולך לביתו. אם עכשיו, טוב, אני אחשוב אם אני רוצה את זה או לא. אחרי 72 שעות, אתה מתחיל להתרעב. ואז אתה מתחיל להגיד, האמת לא כזה נורא היה. בסך הכל הוא ילד טוב. הוא גם ביקש סליחה פעמיים כבר. אז כאילו, ניתן לו עוד צ'אנס בעזרת השם. רק היא לא מבינה, או שהוא לא מבין, שזה לא נובע בגלל באמת החלטה שכלית, הגיונית, באמת שקלתי את העניינים, תכלס, כאילו, בחור טוב, בחורה טובה, אני באמת רוצה, אני רואה אותה כאמא לילדים שלי, אני רואה אותו כאבא לילדים שלי. מחדי, זה עומדן אם אני רוצה לבנות בית. לא כאילו, בוא נעש לה כסף, אחי, כמובן, הוא נראה פצצה, יאללה, בוא נלך איתה. לא, כי פצצה היא נראית פצצה, אבל לא תמיד נשארת פצצה בינינו, ותמיד יש פצצות יותר מפוצצות, כאילו, אם עושים השוואות, כאילו, בינינו אין סוף להפצצות. לא, באמת, היום מלא, תבין, אתה חי בכפר, באיזה קייב, אתה מבין? יש לך את זלדה ואת פטימה, לא יודע מה, מהכפר ליד. היום, אחי, רק שנייה, לא, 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 לא. רק מהתמונות, תבין, אתה מקבל, כאילו, מה יש לי בבית? כאילו, אוקיי, יש. אז כאילו, עם כל הכבוד לכולנו, בואו נשמור על עצמנו קצת, ולא נעוף על עצמנו יותר מדי. ולכן הנקודה העיקרית היא, אבל כן, חשיבה, קצת לחשוב באמת מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, איך אני רואה את החיים שלי, זו נקודה מאוד חשובה, אז לכן אני אומר פה, אני פותר בעיות, זה התפקיד שלנו בחיים. תהיו פותרי בעיות. כי אם אתה מתמקד בבעיה, אתה תהיה עצוב, אתה תהיה דיכאוני, אתה תהיה מסוכסך עם עצמך. אם אתה אופן להיות פותר בעיות, אתה האדם הכי חשוב בחדר. אדם שפותר בעיות, הוא האדם הכי חשוב בחדר פה, אני אומר לכם. למה? כי הוא זה שהולך להוציא אותנו מהפלונטר, וזה מה שאנחנו מחפשים תמיד. אוקיי, יש פלונטר פוליטי, מי שיוציא הוא זה שהגיבור יהיה. אוקיי, ומי שילך לבחירות, בחירות נוספות, נראה לו מה זה. סתם, אני לא שאני מבין, אני רק שמעתי לצד. יש דבר שנקרא השמן של לורנצו. שמעת פעם את זה? מי שלא רואה סרטים זה ספר. זה ישן, זה מי של פעם, שנקרא. השמן של לורנצו. דה לורנצו אויל. השמן של לורנצו, זוג הורים איטלקים שהיגרו לארצות הברית, הילד שלהם בגיל 5 חלה במחלה נדירה, משהו שפוגע, זה ALC, כלומר המחלה הזאת. זה מחלה שפוגעת בעצבים, הוא הופך להיות עצבני ומפרכס, משהו נורא נורא נורא, כל הרופאים אומרים אין לזה תרופה להתראות. אין לזה תרופה, אין מה לעשות, אין לזה תרופה. וההורים מחליטים, אנחנו לא מוותרים. והם מחפשים, והם מחפשים, וכל הסרט זה כביכול את החיפושים שלהם, והם הולכים, והם מבגרים, ואולי זה, ואולי זה, ועושים לו דיאטות כאלה, ושום דבר לא עוזר, שום דבר לא עוזר, והרופאים אומרים, זהו, תקשיב, זה מחלה שאין לה תרופה.
וממשיכים לחפש עד שמגיעים שמשהו של איזה שמן מסוים, תרכיב של שמנים כאלה, אם לוקחים את זה, זה עוזר, כי אף אחד לא מוכן להשקיע. שום חברת תרופות לא משכחה להשקיע בזה, זה המון כסף, אין לזה תיעוד שאכן זה עוזר, והם מוצאים איזשהו חימאי בפנסיה בכלל, מובטל, לא יודע מה, שהוא מסכים, ויפה. המציאו את השמן הזה ועזרו לאלפי אלפי ילדים לאחר מכן. בסוף הסרט רואים את לורנצו, בן 12, עיוור, נכה, אבל מתקשר כאילו מהפפיים, ושכולם התייאשו. אנחנו לא מתייאשים. אנחנו יודעים, שוב פעם, אני מכניס למשוואה של החיים שלי, כן, את אלוקים. ולכן אמרנו שיעקב יחלום על, על, על סולם, וסולם תמיד הוא מוטה הצידה. מה זאת אומרת? סולם הוא בצורה כזאת שהוא חייב להישען על משהו, אני חייב להישען על משהו, אתה מבין? וזה מה שאומרים ליעקב, אבינו, לא משנה לאן אתה הולך, תדע, תישען, חמוד שלי, תישען. על מה? על הקיר הכי חזק בעולם, על פי יהדות זה, זה אלוקים. אתה לא לבד, תכניס אותו לחיים שלך, יהיה לך יותר קל בשבילך, אתה מבין? אני לא, לא עליך המלאכה לגמור, ויהיה את הירשה להיבטל ממנה. ולפעמים אני אומר לכם, דווקא תמימות עובד בפצצה. אני לקחתי טרמפ מישהו לפני יומיים. ואני אוהב סיפורים, אני אוהב לשמוע מאנשים, תספר לי משהו. אמרתי, תקשיב, מה, ששלם, טרמפ, מה קרה? לא, אני לא כזה, מי אני בכלל, אבל אתה יודע, אנשים חסר אותו. יהיו הרב! אני לא מאמין, אני רוצה להיבר באוטו! חכה שנייה, מה מלאבה? אתה יודע, אמא שלך, אתה מבין? כאילו, אז תספר לי משהו, תשלם, כאילו. תשלם לי, תשלם לי משהו. אז תספר לי סיפור, תספר לי סיפור. אני אוהב סיפורים, תספר לי סיפור. אז הוא אומר, תקשיב הרב, אני מלמד במושב גינתון. גינתון, באזור השפלה. הוא אומר, הגיע בחור, היה שם אזכרה, אתה יודע, באזכרה אתה רואה את דמויות הכי חמודות שבעולם. כל מיני עם כיפות לבנות כאלה, עיריית גינתון, לא יודע. חמודים כאלה, אתה יודע, מועצה אזורית השפלה. סבא נפטר, הדוד הזה. אי אפשר את זה, מי שנכנס לא יוצא, גבר. מתחת, מתחת. זריז, זריז, אני חכה, אני אצא לפרסומות, זריז. תודה. מי שרוצה לברוח זה הזמן. רק שנייה, האוטובוס. יפה. הייתי אצל זמר מסוים, אתה יודע, לא היה נגיד את השם שלא משנה, אבל... אתה יודע, שאתה שואל אנשים בבית שלהם, כאילו, יש לכם פה שירותים? כאילו, לא, אין לנו, אנחנו עושים בחצר. מה השאלה הזאת? כאילו, זה קטע איתך. טוב, קיצור, הנקודה העיקרית היא, איפה היינו? גינתון. הוא אומר, תקשיב, היה אז קרה, והגיע הרב לדרוש, והוא דרש על פרנסה. הכי טוב, תבין, כל אחד רוצה פרנסה, לא קשור גזע דת תומים, כמו זה פרנסה. עכשיו, הבחור הזה ששומע, הבחור בן 25, לא הולך לו פרנסה בכלל. מאז שהשתחרר מהצבא, הבן אדם למד וזה, כלום לא הולך לו. שלח קורות חיים לכל העולם, ואח שלו לא החזירו לו אפילו, תראה, תשובה שלילית, כלום. טוב, בשלב מסוים הוא שומע את ההרצאה, והרב מדבר על, על, על המעלה של ברכת המזון. ברכת המזון, אומרים שזו סגולה ענקית לפרנסה. יופי, עד רבה כתוב מביא את המקורות, זה נכון, שמי שמברך ברכת המזון, מובטח לו שלא יחסר מזונותיו, ויהיה לו בכבוד. טוב, הוא שמע את זה, אוקיי, קלטתי. הלך הביתה, התחיל להפציץ ברכות המזון. כל דבר שהוא אוכל, ברכת המזון. כאילו, אוכל תפוח, ברכת המזון. שותה מים, ברכת המזון. איזה ענף, ברכת המזון. תאכל, ברכות המזון. עכשיו, ככה יום אחד. תקשיב טוב, הוא מספר לי את זה בעצמו. יום אחד, יום שני, יום שלישי, 4 ימים, הוא מרביץ ברכות המזון. אין לו, הוא מובטל גם ככה, מה יש לו לעשות בבית? ברכת המזון. ביום החמישי, תקשיבו, דובר החמישי, הוא אומר, הוא קם בבוקר, מתחיל לקבל טלפון אחד מעבודה. הוא אומר, תקשיבו, אנחנו רוצים שתבוא לעבוד אצלנו. הוא אומר, תראו, אני צריך לחשוב על זה, וזה, הרב פנגר אמר 72 דקות, סתם, 72 שעות, כאילו, אני צריך לחשוב. אמרו לו, מה הבא, אתה רוצה יותר כסף? תגיד יותר כסף, תגיד יותר כסף. פתאום, כאילו, יפתחו עניינים. ניתק עוד טלפון, טה, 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 אומר, בסוף היום, ישבתי עם רשימה של עבודות, רק לבחור אצל מי לעבוד ואיפה יותר כסף. יופי, הוא ביום החמישי בא לרב. הרב, אתה הבאת את סגולה, אתה? הורדת לי אותה פה, תקשיב! הרבצתי ברכות המזון! עכשיו הרב שואל אותו, מה זה נקרא להרביץ ברכות המזון? כאילו, ברכות המזון מברכים רק אם אוכלים לחם. כאילו, כמה אתה יכול לאכול ביום? אז הוא אומר לו, מה, זה רק עם לחם? כאילו... זרה, אמר לו, תהיה לי בריא, בגלל התמימות שלך, נראה לי, כאילו, השם ראה אותך,
תן לו פרנסה, תן לו לנשמה הזה, תמיד. מברך לי על תפוזים, אני יודע מה. לא, בינינו, יש קשם בכי, הלחם אני לא מברך, כאילו זה תפוזים. יפה. אז לפעמים, אני אומר פעם, לפעמים, אל תלכו על הקו הזה, אבל לפעמים בתמימות, אתה יודע, שאתה באמת תמים, אתה עושה כאילו, אני לא... תמימות! אוקיי, זה עושה מה אני עושה עכשיו. יש בזה משהו חמוד. ואני אומר את זה מכיוון ש... אני כן רוצה לדוגמה אישית. אני מסכים לצאת דוגמה אישית, ודוגמה אישית מבחינתי הוא שאל אותי ש... הוא אומר לי ככה, אם יהיה לך חברה, ותחשוב שכל האנשים בחברה שלך היו כמוך, איך החברה שהייתה נראית? תחשבו על זה. אחרי זה עצמי במשפחה שלי. אם כל הילדים שלי היו בדיוק כמוני, הייתי שמח בזה או לא? ואני אומר לך עוד פעם, אני עם עצמי שאני יושב ברצינות, כאילו, טעון שיפור פנגר, טעון שיפור. אני לא הייתי רוצה שילדים שלי יהיו כמוני. באמת שלא, אני רוצה שהוא הרבה יותר ממני, הרבה יותר ממני. אז אותו דבר, אם יש לך חברה, אתה איך כולם יהיו כמוך. אז אם אתה מגיע בזמן, מצוין. אם אתה הולך מאוחר, אתה משקיע את הנשמה שלך בעבודה, מצוין. אז תבחן את עצמך, אם כל המשפחה שלך, כל העבודה שלך, כל המשרד שלך יהיו כמוך, איך זה נראה? אתה חייב להיות דוגמה אישית. ואני אומר דוגמה אישית, פירוש דבר, שגם במצבי לחץ מסתכלים עליי, איך אני מגיב. אז כדי לעבור מצבי לחץ יותר בקלות, אני אסביר לכם דבר אחד. והדבר הזה שאנחנו לא תמיד רואים את כל התמונה. וזו נקודה חשובה. בואו נחזור רגע לתחילת השיעור. בתחילת השיעור אנחנו אמרנו שהיה סיפור כזה בתורה, לא מובן בכלל, רבקה, אתה יודע, עד שאחרי שנים יש לה ילדים, יש לה ילד, היא חשבה, אוקיי, יש לה שניים, צדיק, רשע. בואו ניקח אותם קצת לעולם של קבלה. בסדר? קצת להוריד את המסך מאחורי הקלעים. על פי הקבלה יש מושג שנקרא גלגול נשמות. בסדר? רבי חיים ויטל, תלמיד הארי הקדוש, כותב ככה, בסיפור הזה של רבקה, יצחק, יעקב, עשיו, יש פה שלושה גיבורים עיקרים, שהם באו לסגור תמונה קודמת. היה חטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון הייתה חווה, היה הנחש, והיה אדם הראשון. הם באים לסגור את התמונה בדמות חווה, בדמות רבקה, אדם הראשון כיעקב, הבן שלה, והנחש הוא עשיו. בסדר? הם שלושה דמויות. עכשיו, בשלב מסוים, בחטא אדם הראשון, מה קרה? חווה גרמה לאדם הראשון, בעקבות הנחש, לאכול מעץ הדעת, ועץ הדעת היה עץ הדעת טוב ורע. התערבבו הטוב והרע. הטוב והרע התערבבו, לכן אנחנו עד היום מתמודדים עם זה. יש בתוכי רגעים שיש בי ממש טוב. באותו אחד, באותו פנגר, יש לי רגעים, השם יעזור. אוקיי? לפעמים נוצא את הבא בסלי הבא, דקה אחרי זה, תוך בסטה בדאב, חשיש, אוקיי. לא יודע, לא יודע, יש לי רגעים, כאילו, אני לא סגור, מה אני רוצה, מה אני רוצה? הנקודה העיקרית היא, זה בעקבות חטא עץ הדעת, אכלו מהעץ הדעת טוב ורע, ירבו טוב ורע. חווה חוזרת פעם שנייה, לנסות לסגור את התמונה הזאת ולהפריד את הטוב ורע. שיהיה כל אחד בפני עצמו. ולכן היא באה בתור רבקה. ואז רבקה היא בהיריון, וכתוב בתורה, והתרוצצו הבנים בקרבה. היא לא יודעת שזה שניים, היא חושבת שזה אחד. והיא עוברת ליד בית מדרש, מרגישה שהוא רוצה לצאת. מצד שני עוברת ליד מקום אחר, בית עבודה זרה, רואה שגם אותו אחד רוצה לצאת. אז היא אומרת, למה זה אנוכי? אז תבינו, כך אומר הפסוק, היא אומרת, למה זה אנוכי? עכשיו, מה זה למה זה אנוכי? פירוש המילולי, למה זה קורה לי? אחת, אישה רגילה אסור לה להגיד כאלה דברים. אישה שבהיריון מרגישה קצת בלגן, היא לא אומרת, למה צריך את ההיריון הזה? יאללה, תאמין לי. למה זה קורה לי? מה זה דיבורים האלה? חמודה, סליחה. יש נשים שמתחננות לילדים. אוקיי. ככה בטח לא אומרים. נו, אבל אני לא מצפה שרבקה תדבר ככה, עם כל הכבוד, סליחה שאני אומר את זה, אבל רבקה לא אמרה להגיד דברים כאלה. אלא כיוון שהיא באה להפריד טוב ורע, זו השליחות שלה, ברגע שהיא חושבת שיש לה ילד אחד, והוא רוצה גם טוב וגם רע, אז היא אומרת, למה זה אנוכי? משמע אני, מה, איפה אני ממלא את התפקיד שלי פה? איפה מה שאני באתי פה לעשות? ולכן כשהיא באה לנביא, והנביא אומר לה, יש לך שניים, אחד צדיק, אחד רשע, היא נרגעה. לא כמו שחשבנו, מה, יש לך אחד רשע, לא אומרת, אני עשיתי הפרדה. עכשיו, כל אחד מזה, לא שעשיו הוא רשע. הוא כמנה, התפקיד שלו לתקן את הרע. הוא מה שנקרא סור מרע. יעקב עשה טוב. זה הכוונה שיעקב, הוא היה איש תם יושב אוהלים. אם אני מדמיין אותו, כאילו יושב באוהל כזה חמור, בוא, אני נלמד תורה וזה נחמד. עשיו, רב הלגניס, אחי, בוא, תביא לי, תעמיס את האדום האדום הזה, בוא, נחמד בלגנים. לכן שהוא ראה בית עבודה זרה, הוא רצה לצאת. מה זה רצה לצאת? זה לא כאילו, וואלה, כהכנה, תן לי לנקוד פה. לא. הוא כאילו, אוקיי, בית עבודה זרה, בוא נזכה אחרים. אוקיי, זה הקטע שלו. הוא בא לברר מהרע. אז עשיו הוא סור מרע, יעקב עשה טוב, אבל זה רע וזה טוב. לכן נרגיע. יופי. ואז הם נולדים, ואז בשלב מסוים, עד גיל מסוים, עשיו היה בסדר. עד גיל 13 הכל היה בסדר.
אבל בגיל 13 הוא נפל, עשה 5 עבירות חזל אומרים, ואז התחילה הדרדרות אצלו, ואז יעקב בא וקונה ממנו את הבכורה, כי הוא רואה שהוא לא מלא את התפקיד שלו, הוא לא עושה את הסור מרע. אז יעקב אומר, אין לי ברירה, אני חייב לקנות את הבכורה, כי הבכור זה התפקיד העיקרי, אני צריך לעשות שניהם, גם את הסור מרע וגם עשה טוב, אז קונה ממנו את הבכורה בהרמה, ואז בשלב מסוים רבקה אומרת ליעקב, בוא, אתה הולך לקבל את הברכות, כי הברכות העיקריות היום עוד לא למי שסור מרע, לעשיו. כי זה עיקר, אבל זו עבודה הרבה יותר קשה, משהו בבית מדרש וללמוד לכאורה. אז הברכות היו לשם. עכשיו, יצחק לא ידע שיעקב הוא זה שעכשיו עושה את שתי עבודות. אז באה רבקה ואומרת לו, תלבש את הבגדים של עשיו. מי יודע איזה בגדים אלה? של מי באמת? יוסף. יוסף? איך אחורה? יוסף עוד לא נולד? אורות של גדי או משהו? נכון, לכו אחורה. טוב, אני אגיד אליכם. אדם הראשון, יפה מאוד. הבגדים של אדם הראשון. הרי האדם הראשון נברא, הם נבראו עירומים, לא הבגדים. בעקבות החטא, הוא קיבל בגד. והבגד הזה זה בגד שהוא כביכול כבכור היה משמש איתו בקדושה, ממילא הבגד הזה עליו היה את הכללה של חטא אדם הראשון. באה חווה שהיא רבקה ואומרת ליעקב שהוא אדם הראשון, בוא תיקח את הבגדים של עשיו, כי הבגדים התגלגלו לעשיו, כמו הבכור, קח את הבגדים שלו, תלבש אותם, זה לא סתם כאילו תלבש תראה כמו, תלבש את הבגדים, כי זה הבגדים שקיבלנו בקבועות כללה, עכשיו תקבל עליהם ברכה, וזה יהיה התיקון. ולכן זה חלות בערמומיות, כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה. כל חטא עץ הדת היה בערמומיות. אז זה חייב להיות מתוקן באותה צורה. לכן תבוא, תיקח את הברכות, ולכן יעקב אבינו אוחז בעקב עשיו. למה הוא אוחז בעקב? כתוב על הנחש, אלוקים אומר לו, הוא, האדם, ישופך ראש, ואתה תשופנו מה? עקב. עקב, יפה מאוד. זאת אומרת, הנחש תופס את האדם בעקב. יעקב אבינו, שהוא האדם הראשון, הוא בא לעשיו שהוא הנחש, תופס לו בעקב, אומר, אחי, אני בא לסגור איתך את התמונה, זה השליחות שלכם, קוראים לי יעקב. זה השליחות שלי בעולם. אני בא לסגור את הפינה הזאת איתך. ולכן תבינו שאני רואה סיפור, לכל זה נראה לי, מה עכשיו, תבין, האם, האום, כלל, האור, לא יודע מה התחלף איתו. להבין, תמיד, יש שני צדדים למטבע. יש מאחורי הקלעים ולפני הקלעים. וזה זה כל אחד מאיתנו. אחת הטעויות שלנו בחיים, שאנחנו משווים את הלפני הקלעים שלנו, יותר נכון, סליחה, אנחנו משווים את המאחורי הקלעים שלנו, ללפני הקלעים של מישהו אחר. מה הכוונה? כל אחד לפני הקלעים הוא שחקן. כל אחד, כל זוג, הם נראים חמודים, לא פעם ולא פעם, אמרו לי, הרב, חושבים שאנחנו, מה זה זוג מושלם? מסתכלים עלינו, וואלה, איזה זוג, אהבה פורחת. הרב, זה הלפני הקלעים, אחרי הקלעים, אני יודעת מה קורה אצלנו בבית. בלגנים, אנחנו רגע, נפרדנו כבר 20,000 פעם כבר. והטעות שלנו בחיים, שאנחנו משווים את המאחורי הקלעים שלנו, עם הלפני הקלעים של מישהו אחר. ונראה לנו שאצלו טוב, תזכור, לכולם יש מאחורי הקלעים. ולכן, אם אני רוצה לעבור את החיים האלה יותר בשלום, אם אני רוצה לקחת עצה מאנשים חכמים, אז לדעת שכולנו באותה סירה, וכולנו מתמודדים, וכולנו יש קושי, רק אני אתן לכם עצה אחת אחרונה, והיא נקראת לשחרר. פשוט לשחרר. אתן לכם דוגמה. קבלו. רק שנייה. לא שפן, רגע. פשוט עת. יש לי עת, בסדר? העת הזה, הוא ייצג עבורי, נקרא לזה את ה... רגעים הקשים שלי בחיים, בסדר? הנה, זה הרגעים הקשים שלי בחיים. אדם שנתמודד עם רגעים קשים בחיים, מה הוא עושה? שתי אפשרויות. או שהוא מדחיק את זה, או שהוא מוציא את זה החוצה. לא משנה מה, אמרו לי, עשו לי, אז אני פוגע, אני מדבר, אני כועס, אני עצבני. נדמה שזה, נקרא לזה התכונות, הזמנים הקשים שלי בחיים. הדבר הכי גרוע זה ככה, להדק, להתאפס בזה, אתה מבין? אם תראו ילדים, ילדים זה עם מקסים. ולא לשכוח, גם אנחנו היינו פעם כאלה. הם יכולים לעבור מרגש אחד לשני בשנייה. אתה רואה ילד שנופל, דבר ראשון שהוא עושה, הוא לא בוכה. הוא מסתכל. מישהו ראה? אוקיי. אם אף אחד לא ראה, אני אומר לך, הוא ממשיך כרגיל. לא, אוקיי, זה עושה ככה, ממשיך בחיים כרגיל. אולי אתה... וזהו. אם מישהו ראה, בפרט אמא, אבא הוא קצת גם ככה אפיפון, כאילו, קום, אבא יש לך, תבין, יאללה, ילד קטן. אז אם זה אמא... כי הוא יתחיל, מה? נדע, הוא בוכה עם דמעות. אמא תבוא, נשיקה קטנה במצח או בברך, עבר כלא היה. איך בשניות? הוא מתהפך לי. אותו דבר, אני רואה את אצלי הקטן התורן, מה שנקרא, הוא יכול לריב עם הילדים של השכנים, ריב, אני אומר לך, מלחמת עולם. לא מדבר איתך יותר, ברוגז איתך, אל תדבר איתי לעולם, זהו, חלס, יאללה, אופלי מהבית, נדע, אתה מרגיש יו, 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 יו. אחרי שנייה, ההוא דופק בדרך,
טוב, עזר אותך, טוב, יאללה, בוא נצחק, אני הכל בסדר, כאילו, אתה מבין? מה קרה? בוא נה, לפני דקה היה פה עוד רגע רצח, כאילו, אתה מבין? יאללה, בוא נתחבק, יאללה, חברים לתמיד. שלום, שלום לעולם, ברוגז, ברוגז אף פעם. פעם זה היה ברוגז, היום זה לייק. אתה מבין? העולם מתהפך, חבר'ה, ברוגז, ברוגז. טוב, הנקודה העיקרית, בוא נהיה כמו ילדים קצת. בוא נהיה כמו ילדים. זה ישמע לכם קצת fairy tale, מה שנקרא, כמו האגדות כאלה. אבל יקיריי, אל תתפסו, אל תתפסו. אנחנו נותנים מדי אחוזים בהרגשות לא טובות. מה שצריך לעשות זה קודם כל להבין שהעת שמייצג, נקרא לזה את ההרגשות הלא טובות שלי, אני זה לא העת. העת מחובר אליי? לא, הוא לא מחובר אליי. אני בטעות חושב שהוא מחובר אליי. לכן תראה, אנשים אומרים לי, הרב, אני עצבני. הוא צריך להגיד, אני מרגיש שאני עצבני. שני דברים שונים. אני חושב שאני בדיכאון. הוא אומר, לא, אני בדיכאון, הרב. אתה לא מחובר. אני מרגיש ש... אני חושב ש... הדרך הכי טובה זה פשוט מאוד לעזוב. לעזוב. לשחרר. עכשיו, מי עוצר אותי מלשחרר? מי עוצר אותי? הסביבה. מי זה הסביבה? איך היא עוצרת אותי? רק אני. רק אני. זאת אומרת, האבסורד הוא שלא נעים לי להחזיק את זה, אבל מי שממשיך להחזיק את זה זה רק אני. תעזוב! מה הבעיה שלך? לא. תשאל את עצמך שלוש שאלות. עכשיו, אז ישמע לך כאילו, מה? זה יעבוד? לכו הביתה. נפגש שבוע הבא. תשאלו את עצמך שלוש שאלות. שאלה אחת, תעצום את העיניים. תשאל את עצמך, האם אני מסוגל לשחרר? אני מסוגל לשחרר? התשובה היא או כן או לא. בסדר? והתשובה צריכה להיות? כן, יפה. היי, לא בטוח. האם אני יכול לשחרר? באנגלית זה could I, let it go. שאלה שנייה, האם אני אשחרר? would I, let it go? could I, שאלה ראשונה, would I, שאלה שנייה. האם אני אשחרר? אני יכול, אני מסוגל לשחרר. כשאני טוען לך, אני לא מסוגל לשחרר. זה טעות. אתה, כאילו, אתה קובע את זה, בסדר, אם אתה רוצה, אל תשחרר זה, אל תשחרר, זה בעיה שלך. אבל אם אתה רוצה לשחרר, זה פשוט בדיוק כמו ילדים. תשחרר! אז אמרתי לכם פעם, נכון שהמוח שלנו הוא מוח שרוצה להגן עלינו, וכיוון שחווינו חוויה לא נעימה, הוא רוצה לזכור את זה שזה לא יקרה שוב פעם, אבל אם תמשיך לחשוב על זה, זה ימשיך לקרוא את זה למחר. תשחרר, די, אתה רוצה תרשום לך את המסקנות מהסוגיה, והלאה. האם אני מסוגל לשחרר? האם אני אשחרר? השאלה השלישית זה, מתי? התשובה היא עכשיו. וזה שאלות הכי פשוטות, כי היהדות דוגלת בפשטות. אתה תראה, בליל הסדר, היום הכי חשוב בשנה מבחינת היהדות, בבסיס של אמונה, שואלים שאלות, מה נשתנה הלילה הזה? וזה לא רק לילדים, זה טעות. אדם שאין לו ילדים, מה הוא עושה? לא שר מה נשתנה? ברור, הוא שר, מה נשתנה הלילה הזה? והוא עונה, שבכל הלילות איננו אוכלים. תשאל שאלות הכי פשוטות, כי התת מודע שלנו הוא כמו ילד קטן, אני אומר לך. האם אני מסוגל לשחרר? האם אני אשחרר? ומתי? Could I? Would I? When? זה השאלות. סדונה, קוראים לזה. סדונה טכניק. חמוד, ניסיתי את זה למה לכם. בהתחלה אני אומר לעצמי, אתה רציני כאילו? היחיד שירוס לך זה אתה. אתה מתחיל ללחם עצמך בפנים. מי אמר? לא נכון. אל תעשו מה שאמרתי לכם, אבל תשחררו. פשוט תשחררו, תשחררו. תשחררו, החיים הרבה יותר יפים יהיו אם נעשה את זה, הרבה יותר קלים אם נעשה את זה. אנחנו נראה כל מיני דברים בחיים. אז אמרנו, בוא נלמד באנשים חכמים, בסדר? אז אם אני אומר לך בעוד 5 שנים, איך החברה שהולך לראות? מה אני יכול לשפר היום כדי להגיע לעוד 5 שנים טובות יותר? אם הייתי עכשיו אומר לך שאתה מניה, איך הייתי משקיע בך? שווה להשקיע בך או לא? אתה, יש לך ערך ייחודי, מוסף, משהו שאתה מיוחד בו? תן לשני להרגיש, אתה אדם חשוב, אתה מיליון דולר. ותחשבו שאם כולם יהיו כמוכם, כל העולם יהיו כמוך או כמוך. איך העולם נראה? אני צריך לחשוב על זה כך 72 שעות. אבל בסופו של דבר, החיים זה קפיטריה. אל תחכה שיגישו לך. קום, תיקח. אם אתה מוכן לשלם את המחיר, אפשר לקבל הכל. שנזכה ככה לחיות, אמן, כן ירצון.